לא לראות סתם, לא לראות סתם. חוצ'וה! اسمعوا يا شباب ولا واحد بزيخ بنتوخوا את התמונות האלה מערכת שלמה מתאמצת כבר 3 שנים להסתיר. לא כל יום מצטלם כך מחדל מבצעי. אולי זאת הסיבה לכך שהקלטות הוצפנו עד עכשיו עמוק בכספת. הן מתעדות דקה אחר דקה את השקט שבו מתחיל הלילה ואת המוות המיותר שבא בסופו. באמצע המדבר, מאחורי הגדרות האלה, נמצא אחד מבתי הכלא השמורים במדינה. כאן מוחזקים האסירים הביטחוניים. לפני 5 שנים קיבל שירות בתי הסוהר את האחריות לכלא מידי צה"ל. בשב"ס הבטיחו אז להקשיח את היחס לאסירים. בלילה שנראה מיד מישהו כנראה הלך רחוק מדי. זוהי פקודת מבצע השכמה מוקדמת. אחת המטרות שלו, כך נכתב במפורש, הגברת המורל והמוטיבציה לסגל בית הסוהר. למשימה מגויסת מצדה, היחידה הקרבית ביותר בשב"ס. זו הפעם הראשונה שלוחמיה באים במגע עם כלא קציעות. לכניסה מפתיעה של לוחמים רעולי פנים לכלא, יש מבחינת האסירים משמעות אחת: הכרזת מלחמה. את הסרט הזה מצלם מעכשיו ועד סוף המבצע אחד הסוהרים. שומעים בו את השקט המוחלט. הכלא ישן. לוחמי מצדה מוכנים לפריצה. המשימה, לבצע חיפוש פתע של חפצים אסורים באחד האגפים. לא לראות סתם, לא לראות סתם. חוצ'וה! זוז. נורד מעליי. חוצ'וה! זוז. לא להתרגש. בסדר. ירי תקיל, קדימה. ירי תקיל! מה קורה, רומים? לא לזרוק יותר אימונים. כל אחד מתן פיתחת! תגיד מה אתה מגיע עד הסוף. תדליק את האור. اسمعوا يا شباب ولا واحد بزيخ بنتوخوا راجع אליי. האסירים באגף המומים מההתקפה הפתאומית. ההתנגדות אפסית. הלוחמים יורים גם בתוך האוהלים החשוכים. זאת לא אש חיה, אבל האמצעים האלה לפיזור הפגנות עלולים גם להרוג. מכניסים גורם זר, גורם שהוא גורם לוחם, לתוך סיטואציה שהיא לא סיטואציה של קרב, שהיא סיטואציה של אסירים שנמצאים בהשגחת בית הסוהר שלהם, ובעצם בית הסוהר שמשגיח עליהם, שולח אליהם יחידת קרב. 10 דקות עוברות, וגם באגפים הסמוכים שאליהם הלוחמים לא תכננו להיכנס, מתחילה השתוללות. זה בדיוק התרחיש שממנו חשש המודיעין בכלא, אבל לוחמי מצדה לא עודכנו במידע. הם מבולבלים. המבצע שתוכנן לאגף אחד בלבד יוצא משליטה. העבירו אש. בתוך שדה הקרב, מפקד הכלא תת גונדר שלומי כהן צריך להחליט איך מתמודדים עכשיו עם ההסתבכות. אותו כהן עמד רק 5 שנים קודם במרכזה של הסתבכות אחרת,
ששווה להתעכב עליה. כוחות גדולים של משטרה סורקים כעת את אזור כלא שקמה באשקלון בחיפושים אחר שני המחבלים שנמלטו הערב השניים. אז הוא פיקד על בית הסוהר שקמה, כלא ביטחוני אחר. לילה אחד מצליחים שני אסירי חמאס מסוכנים לברוח מהכלא. למרות המחדל, כהן נשאר בתפקידו. זה נכון שבשנה וחצי האחרונות אתם חיים בתנאים הרבה יותר מוקשחים. ואלה התנאים שיהיו גם בהמשך, כי מתברר שרק ככה אפשר להחזיק אתכם נכון. ועדת חקירה שהוקמה בעקבות בריחת האסירים המליצה במפורש לבחון מחדש את התאמתו של כהן לפקד בעתיד על כלא ביטחוני. למרות זאת, הוא מקודם בדרגה ומקבל לידיו את כלא קציעות. בחזרה לאירועי הלילה, כהן מפקד עכשיו על מבצע השכמה מוקדמת, הוא גם חתום על הפקודה להעלאת מורל הסוהרים. מי שמאשר את המבצע ובא להתרשם מקרוב, הוא מפקד המחוז גונדר אלי גביזון, האיש שאמור היה להיות נציב השב"ס. הממ"ז, תמונה אתה יודע. אני אומר התמונה לזכר האירועים של קציעות. כשהמבצע שלהם מאבד שליטה, גביזון וכהן שולחים את לוחמי מצדה לפרוץ בכוח ליתר אגפי הכלא. אבל האגפים הנוספים לא היו בתכנון. כניסת הלוחמים מבולבלת, אפילו מפתחות לשער איש לא דאג לתת להם. חבר'ה, לאט לאט, קטנים, לפתוח את השער, שאף אחד לא יראה לי פה, קדימה. תחנות מסור, לא להתקדם, לאט לאט, מפה נשלט על כל הדבילים האלה, אף אחד לא זז, בסדר? לכל المساجين بآخر مرة اللي بده يكمل ينزل برا وينزل على البطن احنا ما بنطحه. הלוחם מנהל משא ומתן עם האסירים, אבל באותו הזמן ממש נכנסים שניים מחבריו לשורת האוהלים מימין. האוהלים חשוכים לחלוטין, אי אפשר לראות דבר. אבל למרות זאת הלוחמים שמזהים בפינת האוהל אסירים משליכים חפצים, לא מהססים לראות. بآخر مرة قبل ما نطح عليكم اليوم. לא לראות. הלוחמים צועקים לחברים שלהם שיורים בתוך האוהלים לנצור את הנשק, אבל אין ביניהם קשר. הירי הכמעט עיוור בתוך אוהלי האסירים נמשך. ספק אם בשלב הזה מישהו מהלוחמים זוכר למה בכלל יצא למבצע הזה. بطخوا علينا يعني بقول لك سلاح يعني أول مرة يعني بشوفه بطب في جسمك بفكر أول ما بطب في جسمك في هاي الجلول ما عمري شفته أنا غير بالسجن يعني شفته حتى في الأفلام يعني الأجنبية ما شفتهوش يعني أجتني في ظهري ما تحملتهاش كيف لا تجيني في راسي أو تيجي في عيني أو تيجي يعني في منطقة حساسة. בשב"ס מסרבים גם היום לפרט את סוג התחמושת בה השתמשו הלוחמים. הסוד כל כך גדול שגם תת גונדר כהן, האיש שהוציא לדרך את המבצע הזה, מודר מהמידע. בשב"ס מתעקשים שהתחמושת לא אמורה להרוג, עוד רגע השימוש בה יגבה מחיר יקר. הנה, לא לראות! דני. הירייה הזאת פוצעת אנושות את אחד האסירים. בוא, יש פה פצוע. בראש. אתה ללכת? אתה יכול לקום וללכת? אני אקח אותך החוצה, בוא. תעד. גיבינו. יא חביבי. יאללה, תשמע. דקות ארוכות הוא שכב כך גוסס על הרצפה. מוחמד אשכר היה שפוט לחודשים ספורים. הוא עמד להשתחרר תוך ימים מהכלא. אין עדויות על כך שהשתתף בזריקת החפצים או איים על הכוח היורה. تعالوا بس انت شوي لا بديش تعالوا בינתיים ברחבה יוצא נציג האסירים לנהל משא ומתן. יאללה, احكي معهم بس دقيقة يلا دقيقة אני יוצאים החוצה, הם נכנעים.
האסיר נכנס לשכנע את חבריו להיכנע, אבל הלוחמים באוהל ממשיכים לירות. כשאותו אסיר יוצא כעבור כמה דקות, הוא כבר פצוע. فاهم عليك شفت كل الشباب اطلعوا برا على الباطن كل الشباب هذا اخر ما ما بيخطفكم اطلعوا برا. אף אחד לא מתקרב להגיש לאסיר טיפול. הוא נאלץ להסתדר לבד. كل المساجين اخر مره اطلعوا برا ولا بنتحكوا يلا اطلعوا برا لما انا بفوت الميكروفون وهذا اخر شانس. תוך דקות נאספים לרחבה אסירים מדממים, זועקים מכאב. לכל המסג'ים, והוא שלח תבעכו, ובדכם יחלו עינש, אצלו ברח על הבטן איפה. צאו, אף אחד לא נוגע בכם, תצאו. על הבטן, אם הוא לא זז על הבטן, אתה יורה בו. שב על הרצפה, שב על הרצפה. שב על הרצפה, לא תשמע אותך ידיים על הראש. שב על הרצפה, ידיים על הראש. על הבטן. לא רוצה להקשיב לך, על הבטן. לא רוצה לשמוע כלום. על הבטן, עכשיו. שב על הבטן. שב על הבטן. אבל לא רצפה כבר. אל תתווכח. אל תתווכח. לא רוצה לדבר איתך. אנחנו מראים להן את התמונות האלה בפעם הראשונה, אבל ספק אם מישהו היה שומע על הסיפור הזה אלמלא שתיהן. עורכת הדין יערה קלמנוביץ' קיבלה ראשונה את תיק קציעות. היא הופתעה לגלות כי אסיר אחד, מוחמד אשכר, מת מפצעיו בבית החולים. הוא נאזק למיטה, בידיים וברגליים. ההורים שלו הגיעו לבקר אותו כשהוא גוסס, ומצאו את הבן שלהם אזוק למיטה, והוא בעצם נפח את נשמתו כשהוא אזוק. והדבר הזה בעיניי מסמל את היחס לאנשים שם, לא ממש כאל בני אדם. קלמנוביץ', דתייה שגדלה בהתנחלות, מחליטה לא לשתוק. היא מעבירה את החומרים לעורכת הדין סמדר בן נתן, שפונה לבית המשפט בדרישה לחקור את נסיבות המוות. בן נתן פותחת מלחמה מול מערכת שלמה. הם מנסים להסתיר את שיטות הפעולה שלהם ואת כל מה שהם יכולים להסתיר, כי יותר נוח להם לפעול תחת מעטה של חשאיות מאשר לגלות הכל, כי כשמגלים אפשר גם לשאול עוד שאלות. בין דפי התיק, אלה שלא צונזרו, מצאה בן נתן עובדות מטרידות נוספות. לוחמי מצדה ירו באסירים גם כשלא נשקפה סכנה לחייהם. במקור תכננו המפקדים לקשור את האסירים למיטותיהם בעודם ישנים, אבל התוכנית נגנזה ברגע האחרון. סוהרי קציעות שהתלוו ללוחמי מצדה לא היו מוכשרים מספיק לביצוע המשימה. איזה ציון היית נותן ללוחמי ומפקדי מצדה באותו לילה בקציעות? הציון שאני נותן ללוחמי ומפקדי מצדה הוא ציון 10. האירוע הזה הסתיים אומנם בתוצאה קטלנית, טרגית, של אסיר שנפגע, כשלא הייתה כוונת מכוון להגיע לתוצאה הזו, אבל מאז ועד היום חיפושי לילה אינם דרך של שגרה בכל הקשור בהתנהלות מול אסירים ביטחוניים. העלאת מורל של סוהרים וסגל בית סוהר, זאת סיבה מספיק טובה בשביל לצאת למבצע? סוהר צריך להאמין ביכולתו. הוא צריך להבין שהתפקיד שלו חשוב, שהוא מגן על המולדת בדרך שבה הוא מבצע את תפקידו. כל ניסיון לבטא רפיסות מתקבל מיד על ידי הצד השני כהזדמנות להשיג הישגים נוספים. איזה יופי. צלם. דוגמן הבית, תעביר לי, כן, זה נכון. בואו ניתן קצת את האש, שיפשו מה היה פה גם. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי. מטרה מספר 2 של המבצע אכן הושגה לבסוף. מורל הסוהרים עלה. שמח, היום שמח. זה מה שרציתם. בטח, אחי, אחלה דבר. מצוין. שוח אותו לשם. אורן, חלום שלקחת, תקים אותו שם. הבאתי לנו אותו בכניסה לבית. בכניסה למישהו? פה, בכניסה הבאתי אותו למישהו. בסוף הלילה האסירים נכנעו. השב"ס הוציא לתקשורת הודעה קצרה. תוך שעה כל הכלא שכב על הרצפה כשהם צועקים שהם נכנעים. אנחנו מתכוונים לשפוט את האסירים, להעניש אותם
ולדרוש מהם לשלם על הנזק.